שלום חברים, אנחנו ממשיכים בסדרת זוגיות, והפעם מתחילים בסיפור מיוחד. אתם בטח מכירים את הסיטואציה שאתם הולכים ליד בית הכנסת או ברחוב מרכזי בעיר, ופתאום לידכם יושב או עומד עני שמבקש צדקה. סיטואציה מאוד מוכרת לצערנו. רוב האנשים ברחוב או ליד בית הכנסת לא תמיד יתייחסו לעני. הם ימשיכו הלאה להתפלל או ימשיכו הלאה בחייהם. לא לכולם יהיה זמן להתייחס לאותו עני. ואז דוד פתאום עוצר ליד יוסף העני. הוא פתאום מתחיל להתייחס אליו. פתאום הוא מתחיל לדבר איתו. ויוסף, שבכלל לא רגיל שמישהו פונה אליו או מדבר איתו, פתאום מרים את עיניו. וואו, מישהו מדבר איתי. מישהו מסתכל עליי. הם מדברים ביניהם כ5 דקות, מחליפים ביניהם כמה משפטים. השיחה מסתיימת, ואז יוסף אומר לדוד, תודה רבה דוד, עזרת לי מאוד, אתה לא מבין, עזרת לי מאוד, אין לך מושג על כמה עזרת לי. דוד לא מבין, מה כבר עברתי לך? סך הכל דיברתי איתך. לא עשיתי איתך שום דבר מיוחד, לא הבאתי לך שום שקל, שום כסף. מה בדיוק עשיתי לך? אמר לו יוסף, זה בדיוק העניין, התייחסת אליי, נתת לי את המקום שאני צריך אותו. כל האנשים באים, זורקים מטבעות והולכים, ואתה הראשון שבאת כדי לדבר איתי, אני מבין. באת כדי לתת לי תשומת לב. הרגשתי שאני שייך פתאום. זה בדיוק העניין שהתייחסת אליי. מה הקשר בין נושא היחס לבין נושא זוגיות? האיש והאישה חיים יחד וזקוקים ליחס אחד מהשני. הרבה יותר לפעמים שהם זקוקים שיקנו להם דברים טכניים, מה שלפעמים אנשים צריכים ביום יום. לקנות דברים, לקנות פה, לקנות שם. הרבה יותר מאשר שהם צריכים לקנות דברים, הם צריכים יחס אחד מהשני. הרבה פעמים עובר שבוע בין בני הזוג, והאיש לא יתייחס לאישה מי יודע מה, או האישה לא יתייחס לאיש מי יודע מה, או גם איש וגם האישה לא יתייחסו יותר מדי לילדים. הם כאן דילגו מעליהם. כלומר, חיו לידם, אבל לא יתייחסו אליהם. לא הביעו בהם עניין. לא שאלו אותם מה שלומכם, האם אתם צריכים משהו, האם אתם צריכים שמישהו יקשיב לכם, האם את צריכה שמישהו יקשיב לך, האם אתה צריך שאני אקשיב לך מדי פעם בפעם, האם יש משהו שעובר עליך, שאתה צריך יחס שאני אתייחס אליך, האם יש משהו כזה או משהו אחר. אנחנו כמו עניים במובן הזה, ולכן לפעמים המחמאה היא כמו צדקה. אנשים צריכים קצת צדקה, קצת תשומת לב, קצת יחס. לכן לפעמים אשתך מחכה ליחס ממך, אפילו כמה פעמים ביום. תפתיע אותה, שלח לה הודעה, עם רגישון, עם משהו מיוחד. היום אפשר להפתיע בכל מיני צורות. תתקשר אליה, היא תהיה בשוק. מה? בעלי פתאום מתייחס אליי? מה? אני פתאום מעניינת אותו באמצע היום? מה? אשתי פתאום רוצה לדבר איתי? אני מעניין אותה פתאום באמצע היום? היא שולחת לי הודעה, מה שלומך, איך אתה מרגיש, איך אתה בעבודה, איך אתה בעניינים? טוב לך, נחמד לך, האוכל שהכנתי יהיה טעים. זה פתאום מרגיש את הבעל, שמתייחסים אליו פתאום באמצע היום. וגם את הילדים צריכים לפעמים להתייחס אליהם, בצורה טובה, בצורה חיובית. להגיד להם כל הכבוד שאתם לומדים, כל הכבוד שאתם עובדים, איך במשפחה, איך בחיים. לא רק להגיד להם במה הם צריכים להשתפר. את זה כולם יודעים במה הם צריכים להשתפר. לפעמים צריכים גם לדעת לדבר איתם על דברים חיוביים, על דברים טובים. זה מה שמחזק את הקשר, זה מה שמחזק את הזוגיות. לכן לפעמים אנחנו כמו אנשים שצריכים טיפה צדקה, במובן של יחס הטוב, והיחס ונתינת היחס בין אחד לבין השני. תודה רבה שהקשבתם, אנחנו ניפגש בסדרה הבאה, בפינה הבאה.